עמי היקר, היום אתה חוגג את יום הולדתך ה-30 ואנחנו רוצים לאחל לך כמה דברים. נאחל לך שיתגשמו כל משאלות לבך, שילוו אותך בחיים הרבה מזל ורק טוב, ושתצליח בכל מה שאתה עושה. אני רוצה גם עמי להצטרף לכל הברכות, ואתה בטח רואה את כל הנכדים, את חלק מהנכדים, שהם בעצם האושר שלנו, ואנחנו מאחלים לך, שיהיה לך הצלחה, ואנחנו אוטוטו בדרך אליכם. ביי ביי עמי. ביי עמי. ביי. עמי, אני רוצה לברך אותך על היום ההולדת שלך, שיהיה לך המון המון מזל טוב, אתה גיס חביב ביותר. רגע, מה גיא מסמן לי ככה לראות את המשקפיים? זה מה שרצית? טוב, גיס חביב עליי, אנחנו מתגעגעים אליכם ורוצים אתכם בחזרה, ושיהיה לך המון המון מזל טוב, וכמו שפלג אמרה, המון נשיקות וחיבוקים, אני שולחת אליך נשיקות וחיבוקים, וזהו, ונתראה בקרוב, ביי ביי. מזל טוב, אני אומרת, אני מאחלת לך מזל טוב. כזה אני מחלק במדורה. ושיהיו לך הרבה הצלחה. שיהיו לך הרבה הצלחה, או שיהיה לך תראו מה אני מחלק במדורה, תסתכלו מה אני מחלק במדורה. לפחות תגיד לו מזל טוב, אז תגיד רק מזל טוב. תודה מתוקי. פלגי, מה את רוצה להגיד לעמי לכבוד יום ההולדת שלו? תני לי את זה. מספיק. מספיק, די, פורסת לי. מתנות וחיבוקים, איזה מתוקה, ומה עוד? תני לי את זה בבקשה. כן. עוד לא סיימתי לעשות את זה. מה שיהיה לו? תפרי מספיק. נשיקות? אז תני לו נשיקה באוויר. מספיק. למצלמה. תני לו נשיקה באוויר. בואי נקים אותו בתוך הקבר. אוי, איזה בובה יפת. טוב, כן. ומורן, קודם כל אני רוצה להגיד מזל טוב ליום הולדת של עמי. אנחנו מתגעגעים אליכם, מחכים בכל רגע שתגיעו, ובעזרת השם ל"ג בעומר הבא אנחנו נעשה יחד את ל"ג בעומר ונאכל תפוחי אדמה ישראלים ולא מארצות הברית. שיהיה לכם כל טוב וחזרה נעימה. תודה רבה. ציפי? כן. יש לך מה להוסיף? למרות שזה היה מושלם? זה היה מושלם, אבל אני גם אגיד שיראו אותי גם כן, אז ברכות לעמי, ליום ההולדת, ובאמת אנחנו מתגעגעים, רוצים לראות את רומי, רומי. מחכים לה כבר, האחיינית המאוד. ואני אומרת, עוד לפני ל"ג בעומר הבא, אתם פה ובגיורא לעליי, כולם ביחד. תודה רבה. בכיף, ביי. היי עמי. היי קטן. מזל טוב עד 120. מזל טוב, תחזרו. בקרוב. תעשו חיים, תעשו הרבה קניות לפני שאתם חוזרים לארץ, כי יקר פה. יאללה, נראה אתכם. ביי, מזל טוב, דש למורן ולרמשוק. ביי ביי. ועובד הדבר הזה? נראה לי שכן. כן, כן. בוא לכאן. מה קורה, עמי, בפופו הנסיכה שלו? כן, כן. יופי, כל הכבוד. רצינו לאחל לכם ולרומי הבובה שלכם, כמו הכיסה פה, שהיא הבובה שלנו, הרבה מזל טוב. כן, כן. ולהגיד לכם שאנחנו אוהבים אתכם ומתגעגעים אליכם ומחכים שתחזרו כבר, וכמובן שאנחנו מחכים שרומי תבוא, שנוכל לשחק איתה, וזהו, תדעו שאנחנו חושבים עליכם הרבה. כן, כן. אז שיהיה הרבה מזל טוב. מואה. זהו, חיביתי את זה? נראה לי שכן. עמי, מה נשמע? תראה איזה דירה עשיתי פה. איזה ספות, שולחן, קערה, עוד שולחן, איזה כיסאות. זה דירה, זה דירה. מה קורה? המון מזל טוב. מולדת 30, אתה כבר לא צעיר, עברתי את זה לפני כמה חודשים, ולא באת להגיד שלום, לא מזל טוב, לא כלום. אבל אני סולח. תחגוג המון מזל טוב. נקווה שיום הולדת 31 אתה כבר תהיה בארץ כאן. ותחזור, מתגעגעים אליך.
יושפו זה הצלם, ופנתר זה חבל על הזמן. איזה כוחות, איזה שרירי ידיים יש לו שהוא מחזיק את המצלמה. והמון מזל טוב, ותבוא, מתגעגעים אליך. ביי, מזל טוב. עמי החמוד, תמשיך להיות חמוד ולהצליח בכל מה שאתה עושה, כמו שעשית עד עכשיו. וזהו, שיהיה לך מזל טוב. וכמה אתה דרך אגב? 30. מאמילה, שלום מורן. מזל טוב ליום הולדת. העיקר בריאות. ואחר כך כל מה שאתם רוצים. ואנחנו נורא רוצים לראות אתכם פה, ונורא מתגעגעים, ונורא אוהבים אתכם. אז הרבה מזל טוב. נשיקות. ממני. זהו? אני לא יודע מה אומרים. מה אומרים? מה יכולים? אני הבנתי שאתה מחליף קידומת. כן. אבל זה כבר נדוש. גם אני החלפתי קידומת, גם נונה החליפה קידומת. כולם מחליפים קידומת. טוב, לך יש עוד הרבה פעמים לעשות את זה. אז בסדר. ומורן היא יכולה לשמוח שהיא עדיין 20 שזה תמיד יותר טוב מאשר 30 אז שיהיה לכם עוד הרבה אושר ביחד, עלו והצליחו, ומחכים לראות אתכם פה, ותשמרו על עצמכם, שיהיה לכם נסיעה טובה בדרך חזרה, ותגשימו את כל חלומותיכם. העיקר שהוא לא יודע מה להגיד. העשור הבא יהיה אותו לפחות טוב כמו העשור הקודם. זהו, מזל טוב. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. בציפייה לעשות משהו בתוכך. הרבה מזל טוב. וקומפלימנטים על המת. נהדרת שאוכלת פחד, יש משהו איטלקי בזה. השפם של רותם זה נפוץ מאוד. אמרתי. שלום עמי ומורן, מה שלומכם? אתם זוכרים אותי? זאת מולו. רציתי לאחל לכם יום הולדת שמח, וחוגגים לכם שם בארצות הברית הרחוקה, ואני חושבת עליכם הרבה מחשבות וזיכרונות. אני מאחלת לכם כל טוב, המון בהצלחה, עמילה, המון חיבוקים ונשיקות. תחזרו אלינו בקרוב, אנחנו מאוד מתגעגעים. וזהו. Shalom, c'est Olivier, juste pour vous souhaiter un bon anniversaire à tous les deux. Grosse bise et à bientôt. לעמי ומורן, מזל טוב. מזל טוב. עד 120, מאוד מתגעגעים, אנחנו פה משפחה מורחבת ורעשנית במיוחד, מנסים למצוא קצת שקט, לאחל לכם מזל טוב. הנה, אנחנו לא מצליחים. רגע, יופי. אז שיהיה הרבה מזל טוב, מאוד מתגעגעים, ותמסרו דש ונשיקות חמות לרומי. מה מאכלים בגן לימי הולדת? מה? איזה מין ברכות? ברכות וכותבים בבית, ואז קוראים אותם בבית. כן, אבל מה כתוב בברכה? אני לא יודעת. מזל טוב. אומרים מזל טוב, מה מאחלים? שיהיה הרבה מתנות. אבל זה לא אותו דבר מהמתנות שאנחנו מכינים. נכון, אבל מה כותבים בברכה? שיהיה הרבה בלונים והרבה ממתא וחיבו ונשי וחווה וצעצו ומה עוד? שיהיו להם הרבה חברים, אמרנו, ומה עוד? ושיהיו תמיד בריא? יופי. אז אוהבים ונשיקות וביי. תעשי ביי ביי. תעשי ביי ביי למצלמה. ביי ביי.